מכל האנשים בחרנו בך לערוך לנו את החופה. כך האבא פותח חופה של הבן שלו. אב ובנו שהיו הולכים בדרך, נתייגע הבן ושאל את אביו, אבי, מתי המדינה? אמר לו, בני, סימן זה יהיה בידך. אם ראית בית קברות לפניך, הרי המדינה קרובה. וכך אמר הנביא, אם ראית הצרות שיחסו אתכם, מיד אתם נגמרו. אבא, מורי ורבי, ראית גאולה בכל מקום. כל נושא ללימוד משותף איתך היה מסתיים במילים חבלי משיח, כמו שהרב גבי הזכיר. כשהיו שמחות וגאולות, זכרת את הצרות. וכשהכל התכסה צרות, ראית את הגאולה. ראית אדם שראשו בשמיים והרגליים איתנות באדמה. הצלחת לחבר בתוכך ואצל אחרים חיבורים שלא היה להם סיכוי. שנאת הסיכויים. הגעת למקומות כשכולם אמרו שאין דרך ורחוק ומאוחר. היית בכל מקום. דיברת כשפחדו לדבר ושתקת בעמל רב כשכולם דיברו. תמיד אחרון המדברים בכל מקום. בטלפון הרב אלישע נמצא, אלישע מדבר. לא צריך לקום, יש שתייה בחוץ למי שרוצה. אני השתדלתי שלא להפריע. אני רק איתה קישור בין המקורות. האלף הקטנה של אחווה. אבא יקר ואהוב, כל כך הרבה פעמים שרנו כל כך הרבה שירים מנשמת כל חי. היום אמרנו לידך בשעה שעזבת את התפילה הזו, והרי זו בכלל תפילת הודיה. וכמה שיש לכולנו על מה לבכות, יש לנו על מה להודות. על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק. אבא, אנחנו עושים רק הפסקה מתודית. הפרידה היא זמנית. כל מה שאתה בשבילנו, יחיה אותנו, איתנו, ויחיה אותנו. כתבת פעם, וזה היה על תמונה בבית, ונמצא גם פה בחדר של אחיך התאום, הרב דני, שהקפדת לקרוא לו ככה. לנוע מול הגלים ולא להיכנע לקצפם, לעמוד מול המצבים ולא לשקוע בחציוניותם, להתמודד ללא חת, ללא פקפוק, עם השאלות ועם השערות. בחודשים האחרונים הייתי משתדל להיפרד ממך, כמו שנפרדת מאיתנו לפני הלילות. עכשיו בפעם האחרונה, תלין בטוב ותקיץ ברחמים.